מי הזהב והיהלומים למתן מהלל בקרמים. איך האביב יודע שהגיע זמן, ולאן האוניות מפליגות, לאן? מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך כשאת עצובה? עד מתי תהי שלי? ולמה את שותה? למה יש מלחמות וכאב? למה אלוקים לא מתערב? למה כשאת כאן זה עושה לי טוב? למה יש אנשים שחיים ברחוב? איך האביב יודע שהגיע הזמן? ולאן האוניות מפליגות? האביב יודע שהגיע הזמן, ולאן אוניות מפליגות, לאן? מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך כשאת עצובה? עד מתי תהי שלי? ולמה את שותקת?